יש אנשים הסבורים כי צפיפות האוכלוסין העתידית בישראל היא סכנה ממשית לקיומנו. תראי, עידוד הילודה הוא בעצם הסיבה, המקור שגורמת לתופעה שהיא הצפיפות, שגורמת לכל התופעות שמנינו קודם. אם אנחנו באמת רוצים לטפל בבעיה, לא מספיק שנשפר את התחבורה הציבורית למשל, כי בוודאי שאם נבנה עוד כבישים זה לא יפתור שום דבר, אלא אנחנו צריכים לטפל במקור הבעיה, ומקור הבעיה הוא הילודה הבלתי פרופורציונלית, כמעט בלתי הגיונית שמתרחשת במדינה הזאת, לאור הנתונים הגיאוגרפיים שלנו שאין לנו גם לאן להתרחב.